מתקיימת עכשיו בצפון גם צעדת המחאה נגד המהפכה המשפטית. מצטרפים אלינו מהצעדה הזו מובילי המחאה, ממובילי המחאה, רן ארנבו ומשה רדמן. ערב טוב לכם. ערב טוב. זה נראה שאתם התאהבתם בטיולים ברחבי הארץ. אתה יודע, השאלה אם לא צריך בעת הזו מלחמה יותר מאשר גיבוש. לא, ואנחנו גם לא אוהבים את המילה גיבוש, כי אנחנו צועדים, עברנו היום בחצור הגלילית, נכנסנו לתוך צפת, אי אפשר רק להפגין. אנחנו בונים משהו חדש, היו פה היום מעל 600 איש, מחר יהיו פה אלפים, בלי אוטובוסים ממשלתיים, בלי הוצאה של בתי ספר בהתנחלויות מבודדות. תסתכל, צריך גם לבנות, אי אפשר להפגין כל הזמן. רדמן, אתם שומעים את הקולות, זה אומנם מההתחלה, אבל נראה שהפגנת המיליון כבר לא תהיה שם. אתה חושב שזה מעיד על משהו? אני חייב להגיד, הייתם מאוד עדינים בפתיחה. זה לא דליל, זה ביזיון. מה שאנחנו רואים זו מגמה, אנחנו רואים את זה בסקרים, אנחנו רואים את זה בהפגנה הקודמת, והיום ראינו את הציבור מצביע ברגליים. הציבור במדינת ישראל לא תומך במהלכי הממשלה הזו ומתנגד להפיכה המשטרית. הם יכולים להמשיך לספר 64 מנדטים מעכשיו עד קפלן בירושלים, זה לא יעזור להם. מגיעים אלפים בודדים כי אף אחד לא רוצה את ההפיכה הזו. לא הציבור כאן ולא הציבור בבית. אתם חושבים שהדברים של יושב ראש הכנסת אוחנה והריטוויט של ראש הממשלה נתניהו יביאו איזה התפוצצות בשבוע הבא? או שזה כבר דברים שהם צפויים? תשמע, גיא, תקשיב, זה תלוי אם אתה תופס אותם ביום זוגי או אתה תופס אותם ביום אי זוגי. יש פה התעללות, יש פה יום שהם רוצים פשרה, למחרת הכל מתהפך, ויש ממש מתקפה ברוטלית ועלובה שרואים אותה בכל העולם. יש פה ממשלה לא מאוזנת, שלא יודעת מה היא רוצה מעצמה, שבחיי, אני חושב שהיא מתעללת בציבור הישראלי. הציבור מבין את זה, אנחנו רואים, בגלל זה הוא לא מגיע, למרות המימון, למרות הפרסום, למעלה מחודש וחצי, למרות האוטובוסים מכל השטחים, הוא מבין את זה שהממשלה הזו נמאס לציבור ממנה, נקעה נפשו מהמהלכים של הממשלה. 8 חודשים הצליחו להחריב מה שבנו פה 75 שנה. האמת היא שיש קצת בעיה כי עלו עליכם, ואני חושב שנחשפה השיטה שלכם לאיך אתם מגיעים למקומות שאישי ציבור נמצאים בהם. הנה, אני אתן לטלי גוטליב להסביר. אחרי שנודע לי שאיזושהי גברת מחאה, אני לא אומרת בשידור את השם שלה, נשואה בקשר כזה או אחר, זה כבר מותר לומר, למישהו בכיר בשב"כ, אז איך אני אומרת לך בעדינות? עכשיו אולי צריך לשאול, ועל זה אני רוצה לקיים דיון. איך יודעים איפה שרים נמצאים, איפה יודעים איפה הח"כים נמצאים, איפה יודעים איפה אני נמצאת? צריך לשאול את השאלות הללו ולקבל עליהן תשובות. שתפים פעולה עם השב"כ, האמת אבל. טלי גוטליב היא אדם חולה, גיא, היא אדם חולה, והשיטה הזו, אם תשים לב, בימים האחרונים, השב"כ הפך להיות שק החבטות של הקואליציה הזאת. היא בושה וחרפה, לאן הגענו? הרמטכ"ל, המפכ"ל, השב"כ, אין פרות קדושות יותר. הם יהרסו את כולם כדי להציל בן אדם אחד מהכלא ולדאוג לאוסף שמטורללים בגבעות המבודדות שלא מייצגים אף אחד. חברים, תודה רבה לשניכם.